שלום רגיל, למה אף אחד לא הדליק את האור כמו שאני תמיד אומרת להדליק? תודה חמודים. וואי, טוב, בטח כולם שואלים למה אתם פה ביחד, למה יש את הסיכום הזה, ולמה גם אני עם י"ב. אז אני אומרת לכם שאתם עם י"ב בגלל שעכשיו יש את הסיכום והמורה שלנו חולה. אז מחר, לא, נראה לי היום בערב, כן, היום בערב יש לכם את הנשף. עשית לפסו יפוק, הולך להיות מסיבה. טוב, אני שומעת צלצול, אז לא הספקנו לעשות תרגילים בחשבון. סליחה מורה, הגעתי באיחור. פספסתי משהו? כן, את עכשיו תלמדי עם י"ב בגלל שעם י"ב והגן, בגלל שיש את הסיכום השבועי והמורה שלנו חולה ויש היום בערב נשף. אוקיי. תודה. הפסקה. טוב, בנות, יש לנו לעשות עידוד. יש לנו את החוג של המעודדות, קדימה, אף על הרגליים. ביי. מה? אתם עוד בקטע שהריקוד, תבואו להפסקה. לא צריך ללכת לחוג מעודדות. מי שלא בא לחוג מעודדות, היא לא יכולה לבוא אחר כך. אין בדיוק. הגענו. אז אנחנו רוצות לבוא, אנחנו לא כמו אתם לא מבינות, חכו שנייה. טוב, יאללה, בואו נלך לחדר. בואו להתלבש. טוב, יאללה, אני שופט עם כל השופטות. הגענו. הגעתי. אנחנו השופטים. זה הדוגמן, לא מתלהבת מהם. זה הדוגמן משמה, מהמגזין הזה, לא מתלהבת מהם. היי, טוב, יאללה, מתחילים. רגע. טוב, אז שנתחיל בנות? יאללה. כן, יאללה, בואו נתחיל. ג'וני, בואי. יאללה, עכשיו הפירמידות מתחילות. עכשיו פירמידה. זהו. אוי, צלצול, יאללה, מהר, בואו. אוקיי. יאללה, צריך ללכת לבוא. כולם בכיתות, צלצול, כולם בכיתות. צלצול. הגענו. אוקיי, כולם להתיישב במקומות.
אוקיי, קאט. טוב, נו, מה את מתחילה לדבר בזמן השיעור? תמי, זה שאת מתכוננת לדברים לא חשובים פה, אז זה לא אומר שאת צריכה ליהנות. טוב, המורה בדרך, יאללה. שלום, אני מקווה שנהנתם, ואני מקווה שנהנתם מאוד בהפסקה שלכם, ובמיוחד לכם המעודדות. והיום אנחנו נלמד את השיעור חשבון. מי רוצה ללכת לשיעור חשבון? אני. תראי את התרגיל. שכחתם אותי. מה אני אעשה לך? את זה לא שרצית לבוא. מעולה, פצצה, אני ממש אוהבת אותך אחת. אוקיי. וואי, חסרה פה תלמידה אחת, איך קוראים לה? הגעתי. שרון הבאה. שרון, למה לקח לך הרבה זמן לא לבוא? למה התעכבת כל כך? כי הלכתי לקחת את אחותי. טוב, אז תשבי כאן עם י"א, לא עם י"ב. צלצול. מה צלצול כל שנייה? לא, זה לא צלצול, מתקנים את הצלצול של בית ספר, אז אתם תשמעו כל כמה דקות את זה, לא נורא. בסדר, כבר לשמוע צלצול אמיתי. מתקנים לו, אז הוא... טוב, יש פה אחת שיודעת במקרה למה המורה המחליפה לא באה? כן, אני יודעת, אני בדודה שלה. למה היא לא באה? כי היא הייתה חולה, וכאילו היא לא חולה, היא סתם אמרו שהיא חולה. היא בכלל לא חולה, כאילו... אז מה היא? היא הלכה לחופשה, ולא אמרו הבית ספר. אז כאילו אני אחליף אותה בזמן שהיינו? כן, או שיביאו מורה מחליפה, הם אמרו. ותתכוננו היום לנשף הגדול של השנה. אני כבר מתרגשת. אתם לא מבינים איך אני מתרגשת. טוב, יאללה. יופי. המזלגה, איזה חום, לא נראה לי, אני אלך לבדוק. תחכו פה. חם רצח. כן, חם ממש. ממש חם. חמודים המזגן פועל, אבל על 23 ממש גבוה. אני יודעת, אבל לא נורא. טוב, מתי יהיה צלצול אמיתי? וצריך להיות עכשיו. אבל לא למעודדות. אמרו לי הודעה לא למעודדות. אל תלכו למעודדות, אין מעודדות, חד משמעית. ביי. ביי. טוב, אני הולכת. טוב, אז נצא להפסקה. טוב, הנה הגענו. אני הולכת. איך קוראים לך? לי קוראים שי. ואיך קוראים לך? לי קוראים רוני. היי רוני, אז את זוכרת אותי משנה שעברה? היינו החברות הכי טובות. ברור, אבל שכחתי את השם שלך. שרון נראה לי, לא? כן. משהו דומה, כן. שם תכיר את חבר שלי שי. כאילו איך חבר ידיד כזה. היי שי.
היי שי, במקום הגיא. ממש מצחיקה, ממש מצחיקה. תודה. גם את מאוד מצחיקה. תודה. טוב, יאללה, נראה לי... וזה היה צלצול, וואי, היה צלצול רע. לא, זה הפלאפון שלי. הלו. כן, טוב. מה קורה? כן, מה קורה? מה נשמע? בסדר, מה איתך? הכל טוב. מה איתך, מאמי? הכל טוב. טוב, אני חייבת ללכת. אני חייבת לנתק. ביי. מה? אני חייבת לצאת להפסקה כאילו. באתי לשבת בהפסקה קצת בהפסקה עם חברות. תודה. תגיד, מה אתה עושה? אני עובד בדלק. לא, אני לא עובד בדלק, אני עובד בעסקים. נראה לך, אני לא עובד בשום דבר. אני רק בכיתה א', בכיתה א', י' יום, בואו נלך. היי חברה, מה נשמע? וואו, פנו את הדרך למלכה. מה את אומרת? מי פה המלכה? אני, זוזו. היי אחות. לא זזי. מה קורה אחות? הכל בסדר? היי, מה קורה? זוזו. טוב, אז בואו נראה. יאללה, את לא צריכה להתכונן לתוכנית רשת שלה. שכחתי! רון, איפה אתה? רון, צריך להתכונן לתוכנית רשת. אתם באות לעזור לי, נכון? נו בואו. רון, צריך להתכונן לתוכנית רשת. איפה אתה? רון, איפה אתה? אני פה, שנייה אני בא. נו בוא, צריך להתכונן לתוכנית רשת. אני לא... טוב, אנחנו מתכוננות לדבר. עופו מהסט. אני לא מוצאת החולצות. נו מה, תבוא בלי חולצה, רק תבוא, כאילו מישהו מסתכל. אתם מסתכלות. טוב, אני באה בלי חולצה. איפה אתה? אתם מעצבנת יותר מדי. מה, את משחקת על מחזורים? באמת. הנה אני. שים תענו על האוזניים. מתחילים שידור, בואו. טוב, אז בואו נתחיל. אני יושבת לחכה. אני אומר, מתחילים שידור בעוד 4, 3, 2. אוקיי, מתחילים בעוד 1, 2, 3. 1, לא, 5, 4, 3, 5, 4, 3. שלום, אני רון, אני אגם, ואני ליאן, ואנחנו בנהלות. אוקיי, אז בואו נתחיל שירים. תוכנית רשת.